בלשת. זה בוקר קשה לכפר דומה ולמשפחת דאמשה. טוואפשה. אני יכול לומר לכם שמדובר באירוע קשה, שאנחנו מתייחסים אליו במלוא הרצינות. כוחות הביטחון יעשו כל מה שאפשר על מנת לשים את ידם על מי שביצע את האירוע הקשה הזה. אנחנו כמובן מגנים אותו. והמינהל האזרחי עושה כל מאמץ כרגע, ממש ברגעים אלה, לפנות את המשפחה, את ההורים ואת הילד שנפצרו לבתי החולים בישראל על מנת שיקבלו טיפול רפואי הטוב ביותר. אנחנו לא נרפה עד שנמצא את מבצע האירוע הקשה הזה ונמצא איתם את הדין. ואני רוצה לאחל החלמה למשפחה ולפצועים, וכרגע המאמץ העיקרי שלנו זה להציל את חייהם ונגיש כל סיוע שידרש לשם כך. תודה רבה לך. האם אתה מגדיר את זה כפעולת טרור? זה פיגוע. פיגוע. הדבר הזה הוא בעינינו פיגוע לכל דבר הזה. תרג'ם חסן. האם אתה רואה שהוזלת יד של הצבא והמשטרה בגדה המערבית היא שגרמה לזה? אני לא רואה הוזלת יד, לא של הצבא ולא של המשטרה, להפך. גם הצבא וגם המשטרה וגם המינהל האזרחי, כולם פה ועושים כל מאמץ כדי לתפוס את מבצע הפיגוע הזה. ואנחנו, אני מקווה מאוד שנגיע אליהם כמה שיותר מהר ונשים את ידינו עליהם. תודה רבה. תודה לכם.